איך קוראים לך? ואת מה אתה עושה? לפני שאני מצא לך שמה. העסק שלך, איך הוא נקרא? עידן עזר. אז בוא תספר לנו קצת, אתה אוהב את אתר מדרג, מה אתה חושב עליו? לדעתי, אתר מדרג זה אתר הכי טוב שקיים כיום. הכי אמיתי שיש, הכי דוגרי שיש, אם מישהו חושב עליך משהו לא טוב, אז ירשמו את זה באתר. זהו, כאילו, אם אני צריך משהו הביתה, אני מזמין רק ממדרג. אין מצב, כאילו, מקום. זהו, כל הלקוחות איכותיים, זה לא סתם לקוחות שמתגשרים לשאול כמה עולה זה, כמה עולה זה, באמת לקוחות איכותיים. כמה זמן אתה באתר? שנה, כמה חודשים? שנה וכמה חודשים. מילה לסיום? אני אוהב את מדרג. ואת הצוות.